אישה שרוצה לשמור על אהבת בעלה, לא כל היום דביקי, לא כל היום אתה לא מתייחס אליי, אתה לא עוזר אליי, אתה לא טעה אליי, אני לא מרגישה, ואני לא, אני רגישה, ואני לא מרגישה, ואני נגישה, ואני... לא, אישה חכמה, אישה חכמה יודעת איך לפעול מול בעלה. גבר גם, השתבח שם הולד, אתה רואה שאשתך עוזבת אותך בשקט, מכבדת אותך, עושה לך כבוד, לא מציקה לך, תתייחס אליה, תבוא אליה, תכבד אותה, תתייחס אליה, יש לך אישה טובה בבית. אני לא מדבר חס שלום גבר שיש לו אישה רעה. אישה טובה בבית, אתה רואה, לא מציקה. אומרת הגמרא, יש נשים מציקות, נשים שהן מציקות, הן מציקות והן מורסות לעצמן בהצקה שלהן. מרוב שהיא מחפשת תשומת לב, בסוף נגמר לה הלב. הורסת את לב בעלה. לא, אל תעשי את זה. ההפך, שבי איתו, תגידו, תקשיב, יש לי איזה כאב בלב. מתי אני יכולה להיפגש איתך, לדבר איתך? תעשו כל היום, עובד. מתי אפשר שנדבר? יגיד לך מתי, אפילו תקבעי איתו. כן, כן, תגיד, הוא קצת משוגע, הוא לא 100. יש לו זמן לכולם, אלייך לא. את צודקת ב-100%. 100% הצדק איתך. לא בסדר. הוא טועה בגדול, הוא לא בסדר. תקבעי איתו, שבי איתו, חיים שלי. אישה חכמה, כתוב, בחוכמה בנתה ביתה. לא בטיפשות, לא עיוולת, ולא, לא בכסילות. קחי את בעלך, תקשיב חיים. נכון שאתה עם יוסי הרבה? כן. נכון שאתה עם איציק הרבה? כן. אני לא מקנה, תהיה חיים שלי, אבל גם אני קצת רוצה, אתה בעלי, קצת רוצה להיות איתך. קצת תקדיש לי, קצת תהיה איתי. אם זה קשה לך, תגיד לי, אני אעבוד על עצמי, אני אטפל בעצמי. אני אוהבת אותך, זה מהעבר, להסביר. לא, רבה איתו, אתה לא מתייחס אליי, נמאס לי ממך, נמאס לי, סלס לי, נאם לי, והוא אמר לי, במקום לא להיות יום בבית, הולך לשבועיים, למה? למה יש דבר שם, למה? רבותיי, בחיים, כלל, אל תהי צודקת, תהי חכמה. אל תהיו צודקים, תהיו חכמים. הצדק הביא להרבה גירושים, הצדק הביא להרבה מכות, הצדק הביא להרבה מחלוקות, הצדק הביא להרבה סנאות. בחיים צריך להיות חכם, לא צודק. תאמינו לי, אני אומר לכם, תאמינו לי, שיחות פותרות הכל, יוסי תזכור את זה, אני אומר לך מניסיון חיים שלי, אם זה עם אישה, אם זה עם הורים, אם זה עם ילדים, אם זה חברים, אם זה עם מי שעובד איתי וחבר שלי, שיחות פותרות הכל, שב, תסביר, נכון, לא תמיד יש מי שמבין, לא תמיד יש מי שמקשיב, אבל לך תדע, תמצא אוזן קשבת, לך תדע, תמצא מישהו משכיל שמוכן להקשיב, שלא רוצה לאבד אותך, שמוכן להאזין, מוכן להמתין, מוכן להבין, אתה מוצא את הפתרון של החיים. שיחה פותרת הכל. זה אומר רבי נחמן ברסלב. שיח הוא שיח. מה זה שיח הוא שיח? דבר, דבר, תעשה שיחה. לכן, עלים לתרופה, מה זה עלים לתרופה? איך פעם היו עושים עלים לתרופה? ממה מביאים את העלים? מהשיחים. מה זה שיח? שיח זה המרווה והננה והלימונית וכל סוגי השיחים והלואיזה והאחות של לואיזה ואח של לואיזה. יש מלא שיחים. כל שיח בשדה יש לו תפקיד. כל שיח בשדה יש לו טעם, יש לו ריח, יש לו תפקיד. אומר הקדוש ברוך הוא, וכל השיחים כולם אינם מגיעים לשיח שעושה אדם עם בן אדם. אתה רוצה שיח אמיתי לפתור? אתה רוצה פתרון לכל הבעיות? תפתח את הפה, תתחיל לסוח שיח, תתחיל לדבר. זה השיח, זה העלה, זה הגרס, זה הג'וינט הכי טוב בעולם. בתור אחד שלא מעשן ומכיר הרבה מעשנים, אני אומר להם, תפסיק לעשן, תתחיל לדבר. תאמין לי, תחסוך כסף, תחסוך זמן, תחסוך בעיות, תחסוך צרות, תחסוך ריגושים וגירושים, תחסוך הכל, תחסוך הכל, תתחיל לדבר. תאמינו לי, שיחות.